שבס דף חובו, ואנחנו מתחילים 4 שורות מסוף העמוד הקודם. תניא רב שמעון בן אלעזר אומר, אין מדליקין בצרי. מהי טעמה? אומר רבי, מתוך שריחו נודף גזירה שמא יסתפק ממנו. הוא מאוד אוהב את הריח, אנחנו מפחדים שהוא יבוא ויוציא מהשמן תוך כדי שהנר דולק, ואז הוא יעבור על איסור מכבה. אמר לו אביי, למה אתה אומר את הטעם הזה? למה אמר? מפני שהוא אף. היינו שהוא נדבק בכותלי הבית, הוא מדליק את הבית, הוא מסוכן. עונה הגמרא, נכון, חדה ועוד כאמר. חדה מפני שהוא אף, ועוד גזירה השם יסתפק ממנו. אז לפי זה, לכאורה כתוב שהם מדליקים איתו בשבת. רק בשבת יש חשש שהוא יהיה בהול על ממונו. אבל תוספות מתפלים, כי בהמשך אנחנו נראה שגם בחול לא מדליקים בנפט לבן שהוא אף. טוב. ספר את הגמרא, היי חמת דהבה צניה לה לקלטה. אמרה לה, אזי לי קשית במשחד הפרסמה, הלכי תתקשתי בשמן כזה של הפרסמה. ברמב״ם כתוב, בפירוש המשניות, שזה הצרי הנ"ל שהזכרנו אותו קודם. אז לה, היא קשית. כי עתית, אמרה לה, זיל, אית לי שרגה, הלכי תתלי את הנר. אז לה, את לשרגה, אינפח בנורה, ואכלת. לא עלינו. אומרת הגמרא, ומדלת הארץ ישיר נבוזרדן, רב טבחים לקורמים וליוגבים. מה הכוונה? סתם קורמים הוא לא היה צריך להשאיר בארץ ישראל. אלא קורמים, תני רבי יוסף אלו מלקטי הפרסמון, מן גדי ועד רמטה. זה היה פרי שגדל בעיקר בארץ ישראל, והיהודים ידעו להתעסק איתו. אז לכן הוא היה צריך להשאיר מהם שיטפלו בזה. יוגבים אלו ציידי חילזון מסולמות של צור, מהמעלות של צור ועד חיפה. ציידי חילזון אומר רשי כאן שיוגבים זה לשון יקבים, שהיו לזה גיטות כאלה שעוצרין ופוצעין את החילזון להוציא דמו. היום מצאו בכל האזור הזה הרבה גיטות שיש בהם את השאריות של החילזונות של התחלת. טונו רבונון, אין מדליקין בטבל טמא בחול. יום חול אסור להדליק בטבל טמא, כפי שהגמרא תבאר עוד מעט, שהחידוש הוא שאף על פי שהתרומה כאן עומדת לשריפה, כל עוד שזה לא הופרש מן הטבל, אל תשתמש בזה. ואין צריך לומר בשבת, כיוצא בו אין מדליקים בנפט לבן אפילו ביום חול, ואין צריך לומר בשבת בשלם הנפט לבן מפני שהוא אף ומסוכן, אלא טבל תמם הייתמה. אמר קרוב, אני נתתי לך את משמרת תרומותיי, בשתי תרומות הכתוב מדבר. תרומה טהורה, אחת תרומה טהורה ואחת תרומה טמאה. מה תרומה טהורה? אין לך בעל המשתת הרמה ואילך. הכהן לא יכול להגיד, אני רוצה לאכול את הטבל, עם התרומה שגלומה פה. לא, עד שלא הרימו את זה, אתה לא יכול לאכול את זה. אף תרומה טמאה, אין לך בה, מה שיש לך בדרך כלל, ליהנות מזה בצורה של בעירה, אלא משעת הרמה ואילך. רש"י אומר, וקושקן טבל שהוא טהור, אסור להדליק בו. אבל תוספות אומרים, זה לא קושקן, זה הוא הדין. אסור ליהנות מטבל טהור, רק הנאה של כילוי. אבל סתם הנאה אומר תוספות, אין לנו מקור שזה אסור. גופה, רב שמעון בן אלעזר אומר, אין מדליקין בצרי, וכן היה רב שמעון בן אלעזר אומר, צרי, מה זה צרי? אין אוהל השרף. שהוא בא מעצי הכתף. רבי ישמעאל אומר, כל היוצא מן העץ אין מדליקים בו. רבי ישמעאל עכשיו אומר חידוש. כל דבר שהוא יוצא מן העץ, אתה לא יכול להדליק בו. זאת אומרת שבצרי לא מדליקים. רבי ישמעאל בן ברוקה, אז יש כאלה שגורסים רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן מברוקה אומר, אין מדליקין אלא ביוצא מן הפרי. אבל שמן דגים, עיטרן וצרי, שזה לא יוצא מפרי, לא מדליקין בהם. רבי טרפון אומר, אין מדליקין אלא בשמן זית בלבד. עמד רבי יוחנן בן נורי על רגלה ואמר, מה יעשו אנשי בבל שאין להם אלא שמן שומשומים? ומה יעשו אנשי מדי שאין להם אלא שמן אגוזים? ומה יעשו אנשי אלכסנדריה שאין להם אלא שמן צלונות? ומה יעשו אנשי קפוטקיה שאין להם לא כך ולא כך אלא נפט? אלא אין לך אלא מה שאמרו חכמים, אין מדליקין. מה שחכמים במשנה שלנו אמרו אין מדליקין,
בזה לא תדליק, אמרנו במשנה הראשונה. במה אין מדליקין? אז ברשימת השמנים אמרנו שם, לא בזפת, לא בשעבה, ולא בשמקיק, ולא בשמן שרפה, ולא בעלייה, ולא בחלב, שישה דברים, זהו. ומדליקין בשמן דגין וביתרן. רבי שמעון שזורי אומר, מדליקין בשמן פקועות ובנפט. אז תוסות מתפלים, מה רבי שמעון שזורי בא לחדש? גם רבי יוחנן בן נורי הסכים שמדליקים בזה. אבל אומר תוסות, אם באמת נגרוס, אין מדליקים, זה יותר מובן. סומכוס אומר, כל היוצא מן הבשר אין מדליקים בו, אלא בשמן דגים. זאת אומרת, סומכוס, מה בא לומר? כמו מה שאמרנו במשנה, אבל בחלב לא מדליקים. אז בעצם סומכוס מה סובר? כמו תנא קמא. תנא קמא כאן הכוונה לרבי יוחנן בן נורי, שהוא פוסל את אלה שהמשנה אומרת שהם פסולים, ומה שהמשנה מכשירה הוא מכשיר. חלב גם כן נמנע במשנה בין הפסולים. אז מה הוא שונה מרבי יוחנן בן נורי? עונה הגמרא, היא כבעיני הוא דרב ברונה אומר רב. רב ברונה אומר רב אמר לנו למעלה על שני דברים. חלב שהוא מהותח, חלב מבושל, שנתנו בו תערובת של שמן, הוא כבר נמשך טוב אחרי הפתילה, אם תערובת שמן, מותר להשתמש בו. עוד דבר הוא אמר, שומן של דגים שנימוכו והוסיף בהם שמן, אפשר להדליק אותם בשבת. אז אומרת הגמרא, בן סומכוס לתנא קמא, היינו לרבי יוחנן בן נורי, כבנו את רב ברונה אומר רב. מה? יש שתי אפשרויות. אחד מהתנאים סובר שבחלב, אף על פי שהוא מאותח ואף על פי ששמת בו שמן, לא תדליק בכלל. והתנא השני יגיד, רגע, והוא גם סובר שבדגים, עצם זה שזה עם תערובת של שמן, נתיר. בלי תערובת של שמן לא נתיר. ואחד מהתנאים יגיד, יותר כולה, חלב עם תערובת של שמן אפשר להדליק. שמן של דגים, גם בלי תערובת של שמן, אם הוא נימוח, אפשר להדליק בו. אז אנחנו לא יודעים האם מי שמקל יותר זה רבי יוחנן בן נורי וסומכוס יותר מחמיר, או להפך. תניא רב שמעון בן אלעזר אומר, כל היוצא מן העץ אין בו משום שלוש על שלוש. אנחנו עכשיו מתייחסים לבגד, ממתי יש לו שם בגד לקבל טומאה. אז אנחנו נראה שבצמר ופשטין, ברגע שיש לך חתיכת צמר בגודל של שלוש על שלוש, תמיד שכתוב כאן בדף הזה שלוש, הכוונה שלוש אצבעות, שכתוב שלושה, הכוונה שלושה טפחים. אז כל חתיכת בד של צמר או פשטין שיש בהם שלוש על שלוש אצבעות, הם כבר מקבלים טומאה. אבל כל היוצא מן העץ, אין בו משום שלוש על שלוש. אין לו טומאת בגד. ומסככים בו. כל חומר שיוצא מעץ אפשר לעשות בו סכך, כי זה לא נחשב דבר שמקבל טומאה. מסככים בו. חוץ מפשטן. פשטן, למרות שהוא נחשב עץ, יוצא מן העץ, יש בו משום שלוש של שלוש אצבעות, הוא נחשב בגד לקבל טומאה, ואי אפשר לסכך בו, כיוון שהוא מטמא בטומאת נגעים. יותר מזה, הוא מטמא טומאת נגעים, אפילו אונין של פשטן, שעוד לא עשו ממנו בד. עד כאן דברי רב שמעון בן אלעזר. עכשיו אנחנו נכנסים לסוגיה. אמר אביי, רבי שמעון בן אלעזר ותנא דבי רבי שמואל, אמרו דבר אחד. אביי אומר, מה כתוב כאן בדברי רב שמעון בן אלעזר? ששאר דברים היוצאים מן העץ, אפילו שהוא עשה מהם בגד, הם לא מקבלים טומאה. אין בהם משום שלוש על שלוש. מה המקור לזה?
זה מדברי רבי ישמעאל. רב שמעון בן אלעזר דאמרון, תנא דבי רבי שמואל מאי, דתנא דבי רבי שמואל. הואיל ונאמרו בגדים בתורה סתם. באיזה מקומות נאמרו בגדים בתורה סתם? אז רב שמעון מציין בתומת שרצים, בתומת מת, בשכבת זרע, בציצית ובנגעים. חמש מקומות. הוא פירט לך, כתוב באחד מהם בנגעים, התורה פירטה צמר ופשתים. שם כתוב, והבגד כי יהיה בו נגע צרת, בבגד צמר או בבגד פשטים. בהתחלה כתוב בגד, ואחר כך כתוב פירוט. אז יבוא וילמד אותנו, מה להלן צמר ופשטים? אף כל צמר ופשטים. אבל שאר בגדים לא מקבלים אף פעם תומה, לא בנגעים, לא בשרצים, לא באמת, לא בשכבת זרע, ולא חייבים בציצית. ככה סובר אותנו לבי רבי שמואל. ואומר אביי רב שמעון בן אלעזר, שלנו שאמרנו אותו בהתחלה, שאין בו משום שלוש על שלוש סובר כמו רבי שמואל, שאין בכלל תומה בבגד שהוא לא צמר ופשתית. אז למה הוא אמר דווקא שלוש על שלוש? להגיד לנו שבפשתן אפילו שלוש על שלוש תמיד. ככה אביי סובר. רואה ואומר או לא. שלושה על שלושה בשאר בגדים היא כביניי. כל מה שרב שמעון בן אלעזר אמר, ששאר בגדים אין להם דין שלוש על שלוש אצבעות, שזה מדי קטן, זה לא מתמה. אבל אם יש בבגד הזה שלושה על שלושה, היינו שלושה טפחים, לדעת רב שמעון בן אלעזר יהיה תומה. לטענה דבי רבי שמואל, לא תהיה תומה. דרב שמעון בן אלעזר, איסלי. לטענה דבי רבי שמואל לסלי. אז נסכם. עלי בנטענה דבי רבי שמואל זה בוודאי שאין שום תומה בשאר בגדים. חוץ מצמר ופשתי. השאלה לדעת רב שמעון בן אלעזר. לפי אביי רב שמעון בן אלעזר כרבי שמואל, לפי רוב תלוי. בבגד של שלוש על שלוש הוא מסכים עם רבי שמואל. בבגד של שלושה על שלושה הוא סובר שיש תומה. אומרת הגמרא דקול על ממי עד שלוש על שלוש, בצמר ופשתים הוא כן מתאמה בנגעים. מנהלן, מאיפה אתה יודע שדבר כזה קטן נקרא בגד? להחשיב אותו לקבל תומה. דתניה בגד, אין לי אלא בגד שלוש על שלוש. סליחה, אין לי אלא בגד, בגד גמור. שלוש על שלוש מיניים שהוא גם מתאמה, הוא גם נתמה. תלמוד לומר, והבגד, זה ריבוי. לא יותר מראה, ואם אלה רבות שלושה על שלושה, הוא נלמד מהריבוי, אבל כל כך קטן של שלוש אצבעות לא. עונה הגמרא, שלושה על שלושה, לא צריך פסוק. למה? לאו קל וחומר הוא? השתה שתי וערב מתאמה בנגע. שתי, זה חוטים של שתי או חוטים של ערב. התורה מפורש אומרת, או בשתי או בערב. אז שלושה על שלושה מבואה? בטח הוא נחשב בגד חשוב. אומר תמר, האם אתה עושה קל וחומר? יחי שלוש על שלוש, נמלא איתי בקל וחומר. תגיד, חוטים נטמעים בנגע. כל שכן בגד של שלוש על שלוש. אלא, שלושה על שלושה, שזה מספיק חשוב, דחזו בין לעשירים, בין לעניים, עתי בקל וחומר. אבל בגד של שלוש על שלוש, לעניים הוא לחזיין, לעשירים לא חזיין. זה לא עתי בקל וחומר. אז לכן, טעם מדקת וקרוא בריבוי של והבגד. אז אנחנו באמת מתאמים גם אותו. או לא קט וקרוא, לא גמרינה מקל וחומר. נקודה. עכשיו הגמרא שואלת, ואימא, לרבות שלושה על שלושה בשאר בגדים. אולי באמת תגיד שקל וחומר כן מרבה? שבצמר ופשתים זה מתאמה גם בשלושה על שלושה וגם בשלוש על שלוש. ומה נרבה מ-והבגד? בשאר בגדים. אם הוא בשיעור של שלושה, שלושה טפחים. אמר קרוא, בגד צמר ופשתים, בגד צמר ופשתים מיין, מידי יכין אלו. אמרת מה, בסדר, אנחנו יודעים שיש פסוק, אבל אימא, כי אם אות, דווקא משלוש על שלוש, בגד קטנצ'יק של שלוש על שלוש אצבעות, על זה התורה אמרה, צמר ופשתים מתאמה, שאר בגדים לא מתאמה. אבל שלושה על שלושה אולי כן מתאמה.
עונה הגמרא תרי מיעוט הכתיב, ופעמיים כתוב בפסוק, בגד צמר או בבגד פשתים, כתוב את זה פעמיים, אחד למיעוט שאר בגדים מקטנצ'יק של שלוש על שלוש, ואחד למיעוט אפילו משלושה על שלושה. עד כאן הגמרא ביארה, למה בבגד צמר ופשתים לכולם בשלוש על שלוש יש בו טומאה. עד כאן דף חובות.